הם פדופילים או מצילי נפשות? בואו נדבר על חתונות קטינים ביבניאל. אחד הסיפורים הכי לא פשוטים בקהילה בה אני גדלתי זה נישואי קטינים. ילדים בני 15 שמחתנים אותם בניגוד לחוק, וזה כמובן מעורר מלא זעזוע בחוץ. את הזעזוע לא צריך להסביר. יש עדויות על חוויות קשות אצל חלק מאותם נערות ונערים שחרצו את גורלם בגיל כל כך צעיר, כשתוך שנה כבר יש ילד וזהו, הנתיב שלך כבר הוכרע. אז מה ההיגיון? למה שימשיכו לעשות את זה שם ביבניאל? הם אנסים, פדופילים, מסריחים, מושחתים? קל לחשוב ככה, אבל אני לא חושב שזה הסיפור. שם מאמינים שחתונה בגיל כזה היא הצלה מחטאים מיניים. מבחינתם, ואנחנו יודעים שזה נפוץ בחוגי החרדים, חוקי ההלכה קודמים לחוקי המדינה. ככה שלא משנה כמה המשטרה מנסה לעצור את זה, הם בוחרים לחיות באוטונומיה משלהם ומצליחים להמשיך את החתונות למרות הכל. צריך לומר ביושר, התלונות על הבעייתיות בנישואים האלו מגיעות בעיקר מאלו שיצאו משם, כמוני. אלו שנשארו בקהילה בטוחים שהם עשו את הדבר הנכון. והם גם עושים את אותו הדבר בדיוק עם הילדים שלהם. רוצים להציץ לסיפור הזה מקרוב? אני מוציא סיורים לקבוצות מאורגנות בתוך הקהילה ביבניאל. הפרטים בביו. ורגע, מה דעתכם? יש זכות בחירה של קהילה לחיות בדרך שלה? או שזו פגיעה בלתי נסלחת בעתיד של ילדים? בואו נשמע אתכם.